אצלנו בחצר, בצל עצי הזית, באים בדרך כלל, המון הולכים לקיץ, לכל אחד מהם שפה משלו, בדרך משלו, להגיד שלום. אצלנו בחצר אף אחד כבר לא נשאר, נרצחו ונשחטו, כל מי שבחצר הופקר. אצבעות מאשימות, זה ההוא לא זה אתה, כאילו משהו משנה ויחזרו הנשמות. המלאכים, גם אלה שרק מתו מבפנים, כמובן אני מגזים, זה הכי נורא שיש, אבל בטוח דואגים להם למה שהם צריכים, לא? טוב, אז אולי לחיילים? מקווה שדואגים, אולי אפילו הם ידחו את הלימודים. שוב אני מגזים. ומשפחות החטופים? מה קורה עם הילדים והנכדים שלהם? הם יודעים? לא יודעים. אצלנו בחצר חבורה של נבלות מלוכלכות צמחו מתחת לרדאר והם הבטיחו זה שטויות. דואגים לכם, דבר כזה כבר לא יכול להיות. לא, הוא כבר לא יכול להיות. לכל אחד מהנבלות שפם משלו ודרך משלו, להגיד שלום אבל שלום כבר לא יהיה, והדגל הירוק יצבע בלבן, הנה זה קורה. זה מה יצא לנו מתוך החצר, הילדים לא משחקים שם יותר, והחצר לא ריקה, כל המדינה מחכה שיחזרו בחזרה. זה מה יצא לנו מתוך החצר, הילדים לא משחקים שם יותר, והחצר לא ריקה, כל המדינה מחכה שיחזרו בחזרה. יום יום, שעה שעה, דקה שנייה, הלב נקרע כל התראה, ורק משני מילים הכי פוחד, הראשונה הותר והשנייה היא לפרסום, ועוד מלאך החליט לקום ולעזוב, וזה עולם עקום למעלה טוב, לשם עולים רק תיאורים. מדינה שלמה של גיבורים, אצלנו בחצר כמויות של בעיות, ונתעסק בזה אחרי שנתנקם בבני זונות ונחזיר את החטופים, גם את אלו ששנים בפנים, נשנה את התפיסה קדימה להפנים, חייבים את זה בשביל המלאכים שעלו למעלה ולצערנו עוד עולים ממדינה עם לב קרוע, אבל כבר לא קרועים בפנים. הערב בחדשות, ישראל במלחמה, חמאס פתח במתקפת פתע משולבת, אלפי טילים, מאות מחבלים חדרו לדרום הארץ, לפחות 100 נרצחים, כ1,000 פצועים. זה מה יצא לנו מתוך החצר, הילדים לא משחקים שם יותר, והחצר לא ריקה, כל המדינה מחכה שיחזרו בחזרה. זה מה יצא לנו מתוך החצר, הילדים לא משחקים שם יותר, והחצר לא ריקה, כל המדינה מחכה שיחזרו בחזרה.